תקרא. טוב. ויאמר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור, תורך. לא, זה אני הייתי אמור לקרוא. אני קראתי. אתה קראת את זין. אני קראתי את ו' ואתה את זין. כי אתה קראת את זה. לא, אתה עוד פעם מתחמן אותי. אתה קראת את A, אני את ו', אתה את זין. אתה מתחמן אותי עוד פעם. ויאמר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור, זה היה התור שלי. לא, זה היה התור, אני קראתי אתה קראת את זין. הכל בשביל לא לקרוא משפט? לא לקבל. הנה, A אתה קראת, ו' אני קראתי, זין אתה קראת, וזה אני קורא. אז תקרא את זין. את חטא. נו. ויאמר יהובה אל משה ואל אהרון לאמור. ויבוא משה ואהרון אל פרעה ויעשו כן כאשר ציווה יהובה וישלח ואהרון את מטהו לפני פרעה ולפני מה אתה מציין אותו? מי"ב עד י"ג וגם את י"ג. וישליכו איש מטהו ויקראו לתנינים ובלע מטה אהרון את מטותם ויחזק לב פרעה ולא שמע אלוהים כאשר דיבר יהודה. אבא, עכשיו תקרוא את זה, אבא, אתה קורא. אילון, אתה שמת לב שקראת גם את שלי? גם את הוא לא אכפת לי. אבל עכשיו אתה קורא את כל זה. בגלל זה אתה קראת הכל, בשביל להשאיר לי את כל לא, כי זה אתה אמור לקרוא. אילון, אתה מתחמן אותי בקריאות כל הזמן. אילון, אתה פשוט... ככה נראה בן אדם שמתחמן? אתה מתחמן אותי בקריאה? אבל לא, תקרא. טוב. במצרים העתיקה היו קוראים לקוסמים בשם חרטומים, תורך. די, אבא. תורך, נו. הנה, אתה תקרא לי. אתה כל פעם משאיר לי את החלק שלך, אז בוא. לא, שב ישר ותקרא. ויאמר יהודה. נו, לא יהודה יהודה. לא אומרים... אקשן. אקשן. ויאמר יהודה אל משה. לא יהודה, קוראים לזה ויאמר אלוהים. ויאמר אלוהים אל משה, ראה נתתך אלוהים לפרעה ואהרון אחיך יהווה נביאך. יהיה נביאך. אתה תדבר אל כל אשר אצווך, ואהרון אחיך ידבר אל פרעה, ושילח את בני ישראל מארצו. תורך. ואני אקשה את לב פרעה, ויביטי את אותותי ואת מופתי את ידי במצרים. בארץ מצרים. לא. אבא, אתה אמור את זה. ולא ישמע אליכם פרעה, ונתתי את ידי במצרים, והוצאתי את צבאותיי, את עמי בני ישראל מארץ מצרים בשפטים גדולים. תורך. וידעו מצרים כי אני אדוני בנתתי את ידי על מצרים והוצאתי את בני ישראל מתוכם ויעש משה ואהרון כאשר ציווה אדוני אותם כן עשו. תורך. ומשה בן 80 שנה ואהרון בן 83 שנה בדברם אל פרעה. ויאמר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור, כי ידבר אליכם פרעה לאמור תנו לכם מופת ואמר
ואמרת אל אהרון, קח את מטה והשליך לפני פרעה ילתננו. יהי לתנן. ויבוא משה פרעה לחכמים ולמחשבים, ועשו גם הם חרטו ממצרים, בהחלטתם כן. יפה. וישליכו איש מטהו ויהיו לתנינים, ויבלה, אילון תקרא, ויבלע מטה אהרון את מטותם. י"ג. ויחזק לב פרעה ולא ישמע אלוהים כאשר דיבר אלוהים. יפה. אתה קורא את זה? עכשיו אני קורא את זה, ואתה קורא את זה? לא, זה לא קוראים, זה יאור הוא הנהר הגדול במצרים, שהיום קוראים לו נהר הנילוס. היאור הוא המקור המים העיקרי של מצרים, והוא מספק את המים לשתייה ולחקלאות. ללא מי היאור. היאור לא היו יכולים להתקיים חיים במצרים, ולכן נחשב היאור במצרים לאל לאל. כאשר אלוהים הפך את מי היאור על ידם, הוא הוכיח שהוא חזק יותר מאלוהי המצרים. לך אל פרעה בבוקר, והנה יצא המימה ונצפית לקראתו על שפת היאור ומטה, כאשר נהפוך לנחש תיקח בידך. ואמרת אליו, אדוני אלוהי העברים שלחני אליך לאמור, שלח את עמי ועבדני במדבר, והנה לא שמעתי עד כה. כה אמר אדוני, בזאת תדע כי אני הוא אדוני, הנה אנוכי מכה במטה כאשר בידי המים אשר ביאור ונהפכו לדם. והדגה אשר ביאור, ויאמר אדוני אל משה, אמר אל אהרון על מימי מצרים, על נערותם, על יאוריהם ועל אגמותיהם, ועל כל מקווה מימיהם, והיו דם והיה דם בכל ארץ מצרים, וצבעי ועצים והדגה אשר ביאור מתה. פסיק. ויבאש אשר היאור ולא יוכלו לשתות מצרים ממי היאור, ויהיה דם בכל ארץ מצרים. סיימנו? מה אנחנו אומרים? שעה? מי סיים לקרוא? מי התותח? מי המקריא? מי הקורא? אתה. לא, אתה. מי המלך? אני. יפה. תחת כפיים לתמונה. יפה.